אוקיי חברים, אז עשיתי את הסרטון הזה, ועכשיו אני הולך להראות לכם מדריך של איך עושים את זה. אוקיי, אז מי שלא הבין, צריכים ללחוץ על המסך, ואז זה יראה לכם אפשרויות לתמונת מסך. ואז יהיה לכם כזה פלוס, כמו שראיתם, ואז תלחצו על פלוס, ואז תעשו תמונות בסדר אקראי, ואז יהיה כתוב לכם בחירה ידנית של תמונות, אז תלחצו על זה, ואז תוסיפו את התמונות שאתם רוצים לעבור ביניהם בהקשה. ואז לעשות הוספה, ואחרי זה יהיה לכם כזה צ'ופצ'יק קטן של 3 נקודות, תלחצו עליו, ואז תעשו בעת הקשה, ואז אחרי זה פשוט תלחצו ככה על המסך, וזה יחליף לכם בין התמונות שבחרתם. ואז תעשו הוספה, וזהו, יש לכם מסך שאתם תוכלו להקיש בו, והכל יקרה.